עוד שביתות מהסוג הזה, ולא נפתח את שנת הלימודים. דבר נוסף שעוד לא אמרנו עד עכשיו, אנחנו נפסיק החל מהיום כל קשר ומגע עם משרד החינוך. לא יכול להיות ששר החינוך שביטל את הרפורמה של שאשא ביטון בנושא הבגרויות, הוא בא היום עם רפורמה חדשה, במרכאות אני אומר רפורמה חדשה, בלי לדבר עם המורים, בלי לעשות פיילוט, בלי לעשות שום דבר, וליצור אנדרלמוסיה במערכת החינוך. האם המורים מסוגלים ללמד את הקורסים של האוניברסיטה? האם הנקודות זכות שיקבלו במכללה מסוימת שווים גם במכללה אחרת? זה הכל שליפות. אני למדתי מהתוכנית הזאת מתמר טרבלסי מוויינט. בכלל לא דיברו איתנו, דיברו איתנו במסע ומתן, נראה לכם, נדבר איתכם, נתייעץ איתכם, שום דבר. כמו שהתייעצו איתכם, ככה התייעצו איתנו. זה משרד החינוך. שר החינוך יושב בטריבונה, לא מעניין אותו כלום, מסתכל ככה, שמאלה, ימינה, כמו בטניס, לא מעניין אותו שום דבר. שר האוצר הוא הקובע. ולצערי הרב, ראש הממשלה לא יכול אפילו להגיד לו מילה. מערכת החינוך זה הליך ארוך. הליך ארוך, אתה לא יכול להשפיע מיד, אבל אחר כך, ברגע שהתחלת, קשה לעצור. אנחנו רוצים שכל דבר במערכת החינוך יהיה בהידברות, בשותפות, בחזית רחבה ובהסכמות.